ברוכים הבאים להרצאה על DNS בתוך קלאסטר שלנו, בתוך סוורם שלנו, ואנחנו נבין איך ה-DNS הפנימי עובד. נכון, כשהקמנו את ה-WordPress Service, כתבנו לו, לאן להתחבר? זוכרים איך כתבנו לו? כשהקמנו אותו, כתבנו לו שהשרת של דאטאבייס נקרא DB Service. נכון? אמרנו לו שם של סרוויס. השאלה, איך הוא הופך את השם של סרוויס לקונטיינר ספציפי, ומה קורה כשיש הרבה קונטיינרים, איך כל זה עובד. אז בואו נראה מה קורה מתוך נקודת מבט של קונטיינר ספציפי. ניכנס נניח לוורדפרס, ונחקור מה קורה מנקודת מבט שלו. אז נעשה דוקר אקזק מינוס IT אינטראקטיבית, ניכנס לתוך הוורדפרס, נריס שם הבאש, ויש לנו כלים, כבר התקנו אותם בהרצאה הקודמת, אין, לא התקנו אותם. טוב, בוא נתקין כלים כדי לעשות זריז את כל החקירות שלנו. עכשיו, מה שמעניין אותי זה איך עובד ה-DNS בתוך הקלאסטר. זאת המטרה שלי, לחקור את זה ולהבין את זה. אני התקנתי DNS util. IP route. Net tools נתקין גם. IP utils נתקין גם. נתקין גם telnet. שלא נתעסק עם זה אחרי זה. טוב. אז אם אנחנו נעשה פה set, אנחנו נראה ש וורדפרס מתחבר לדאטאבייס לפי שם של סרוויס. שם של סרוויס. אוקיי? ואם אנחנו נעשה NS lookup, DNS, נשאל את ה-DNS, על שם של סרוויס כלשהו, בוא נעשה דווקא על וורדפרס, זה לא משנה לנו, כן? אנחנו הרי חוקרים. נניח, נשאל אותו על וורדפרס סרוויס, כן? אנחנו נראה שזה ה-IP שהוא מחזיר. ונראה מי זה השרת 127.0.0.11. אז קודם כל 127.0.0.11 זה משהו מיוחד שדוקר תופס לעצמו ומעביר לעצמו את הבקשה של DNS. הוא קובע שהוא בעצמו DNS, והדוקר עצמו מטפל בנושא של DNS ומחזיר לי תשובה שוורדפרס סרוויס זה 10.3.66. וזה נורא מוזר. כי זאת כתובת של לואד בלנסר, זה כתובת של לואד בלנסר שמפזר את כל הבקשות לסרוויס בצורת ראונד רובין בין הקונטיינרים שחיים. ואם אני אעשה task.webservice, אני אקבל כבר תכלס את הקונטיינרים שרצים, את כל הטאסקים שקיבלו את ה-IP. אז זאת כתובת של סרוויס שכל פעם מעבירה את ה פאקט עם הבקשה, עם המידע. נניח אני אעשה עכשיו פינג ל-10.0.3.66, זה תכלס יעבור או לזה, או לזה, או לזה. זה נקרא לואד בלנסר. לואד בלנסר מקבל תקשורת ומעביר אותה לאחד הנודים שחיים, כאשר 10.0.3.66 זה הכתובת של לואד בלנסר שמובנה בתור דוקר, 67.68.69 זה בפועל הקונטיינרים, דרך אגב, מה הכתובת שלי? מי אני מתוך כל אלו? אני 10.3.69. אתם רואים, אני 10.3.69, אז אני זה זה. אז ככה בעצם עובד הריזולווינג מאחורי הקלעים, ואם הוא לא מצליח, הוא מעביר את זה החוצה. זאת אומרת, אם אני אעשה עכשיו פינג לפרקטיקיו.com, פינג ל-w, www.practicu.com, שימו לב, יש לי resolving, אתם רואים, יש לי איזשהו resolving החוצה.
טוב, בואו נראה איך זה עובד. שימו לב, כשאנחנו עושים איזושהי פנייה ל-DNS, קורל זה לקחת אתר אינטרנט ב-CMD, אנחנו פונים ל-Engine DNS,